אומר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, אהרון, הרי אתם מדליקים את המנורה, אתה מדליק את המנורה, וחז"ל לומדים הדלקת נרות שבת כמו הדלקת המנורה. אז תדע לך, אתה מוריד את הכוח של תורה על ידי הדלקת המנורה. הרוצה להחכים ידרים, המנורה אתה מביאה שפע של חוכמה, אתה מוריד שפע של חוכמה לעם ישראל. אז אגיד טוב, יחרב את המקדש, מה אני עושה? אמר לו, מדליקים נרות שבת. אומרים חז"ל, אדם שיושב על שולחן ואומר עליו דברי תורה, אז השולחן הזה נהפך למזבח שנאמר וידבר עליי, זה השולחן אשר לפני השם. אז שימו לב, אם אדם אוכל על השולחן ואומר עליו דבר תורה, אז שולחן מזבח. אם השולחן מזבח, אז הבית בית המקדש. אם השולחן מזבח, אם הבעל עוזר לאישה להכין את הנרות, הוא מטיב את הנרות, והאישה מדליקה, אז הנה האישה והבעל ביחד מדליקים נרות, אומר לו השם אהרון הכהן, תדע לך, האישה והבעל הזה כמו כהנים שמדליקים את הנרות, ממשיכים הלאה. זה לפי ראשי. ממשיכים הלאה. מדליקים את הנרות כמו שמדליקים את המנורה, ולכן האישה מתפלאת במקום שייתן שפע חוכמה על הבנים בני תורה, כי על ידי המנורה התורה מורידים שפע של תורה, גם על ידי המנורה של הנרות של ליל שבת מורידים שפע. אז אומר לו השם להרון, תראה מורידים שפע, יוצאים תלמידי חכמים בזכותך, וזה יהיה גם אחרי החורבן. נחה דעתו של אהרון הכהן.